זה הפרויקטון שלנו, סמארט דיפוזל ארם, שהוא הולך בציר X ימינה ושמאלה עד 180 ועד 0 דגריז, ועולה ויורד. וכאן על המסך תצלם, נותן לנו את המצב של הגראבר, אם זה פתוח או סגור, את הבייס, איזה זווית, מתחיל מ-90 עד 0 ו-180 כאן, הנה, גודל ויורד. והארם זה אם יורד, זה מ-95 עד 0, וכאן את השמות שלנו, וכאן הוא יורד עכשיו. וזה הבא חזר ולחכם, שאם רואה משהו עד 8 סנטי, זה פותח 5 שניות ונדלק אור ירוק ונסגר ונדלק אור אדום. עכשיו רוצים לתפוס את הזבל. נבהיר את הסרטון עכשיו. ושמנו כאן את זה בגלל שיראה אותו. אני זהה אותו. נפתח.